אהלן, סמי מנחם. היי, מה המצב? שלומך? בסדר גמור. בוא נפתח עם התחושות, לפתוח עוד עונה במכבי חיפה, בצבע הירוק לבן. אז אתה יודע, אנחנו סיימנו עונה שעברה ממש לא מזמן, והנה אנחנו כבר קרבים למשחק מאוד חשוב. בוא נדבר עליו קצת על המשחק הזה, אנחנו פה עכשיו בקזחסטן, יום רביעי, קירת אלמטים, משחק ראשון 1-1, היינו מעדיפים לצאת, להגיע לכאן עם ניצחון, בסוף הגענו עם טקו. איך אתה יוצא במשחק הזה, איך אתה מתרשם מהיריבה שאתה כבר פוגש אותה פעם שנייה? קודם כל, זה לא חדש לנו, היריבה היא יריבה מאוד קשה, אגרסיבית. הם מתכוננים אלינו כמו שצריך. היה משחק לא פשוט, מאוד מוכזבים מהתוצאה, אבל זה היופי בכדורגל, שהיום אנחנו כאן ובעוד יומיים יש לנו משחק מאוד חשוב, שבעזרת השם אנחנו נעשה הכל כדי לתקן את התוצאה. מה זה עושה לך כשחקן שאתה והחברים שלך מאוכזבים מהטקו, והם, היריבים, יצאו די מרוצים מהטקו? זאת קבוצה אלופה. זה ה-DNA שלנו, זה ה-DNA של מכבי חיפה, ובסוף זה הרגשות טובות. תגיד, עד כמה כשחקן, אתה הרבה דברו פה על עניין של כושר, מחזור 20, מכבי חיפה עדיין משחקי טרום עונה כאלה, עד כמה באמת הרגשת שהכושר בא לידי ביטוי? תשמע, אני לא אסתיר לך את זה, זה קשה, זה לא פשוט. יש קבוצה שבאה אליך שהיא בסיס שלה באמצע הליגה, כבר לפי דעתי איזה 35 נקודות או משהו כזה. ואנחנו משחק שני שלישי, אבל אין תירוצים, זה הכל שטויות, ואנחנו צריכים לבוא לעשות את העבודה, ואנחנו נעשה את העבודה בעזרת השם לצד הטוב ביותר. חושבים על מה יקרה אם, כי אני חושב פה מכל השחקנים, רק אין דבר כזה, יש תסריט אחד שזה לעבור שלב. בדיוק, זה התסריט היחידי שאנחנו רוצים, לעבור שלב, אנחנו נביא את כל האנרגיות ואת כל המשאבים כדי לעשות את התוצאה הכי טובה בשבילנו. שאלה אחרונה לסיום, בבית האישי שלך סמי מנחם, תמיד אומרים שתחרות זה דבר חיובי, דבר טוב, שנה שעברה לך במשבצת שלך מולך את טלב, בשנה את שרון, איך זה מרים אותך והופך אותך לטוב יותר העניין הזה של התחרות? זה עוד פעם, זה העניין של קבוצה אלופה. בקבוצה אלופה אתה תמיד צריך שני מגנים או שני קשרים או שני חלוצים טובים שהם יוכלו לעצמם מעצמם את הכי טוב שיש. ואני אישית אוהב מאוד את התחרות הזאת. שון זה שחקן שונה מטלב. זהו, אני מקווה שזה ימשיך להוציא ממני דברים טובים. אני גם, אני מאחל לך בהצלחה, ובעזרת השם שנדבר שוב לקראת המשחק עם הכוכב האדום בעוד שבועיים. בעזרת השם, תודה רבה. בהצלחה, תודה לך.